חושבים על כמה מאות שנים אחורה, על הרגעים שבאמת הצבא הצלבני מגיע לכבוש את העיר, ובחלקו זה מצמרר. אנחנו פה ברחוב סולטן סולימן, ליד העיר העתיקה של ירושלים, מאחורינו זה מוזיאון רוקפלר. פה מתנהלת חפירה ארכיאולוגית במימון חברת מוריה, שעושה עבודות פה תשתית של שדרוג הכביש. ותוך כדי העבודות התגלה לנו פה קטע מעניין של שרידים די חשובים שקשורים לחומה של העיר העתיקה. בעצם מדובר פה בחפיר, שהוא למעשה חלק מהטכניקה של ההגנה על העיר. זה נועד להוות מכשול. זה אומר שבאים על הקרקע וחופרים תעלה, תעלה ברוחב של כמה מטרים טובים, באים או עם סוסים או עם מכונות מלחמה. זה משהו בנוי מעץ, ואז מעמיסים חיילים בפנים, מצמידים את זה לחומה, ואז נכנסים, מסתערים לתוך העיר. יש מקור היסטורי די מהימן שאומר שהיה פה חפיר, ואז הצלבנים נאלצו לסתום את החפיר הזה כדי להכניס מכונות לכיבוש העיר. אנחנו יודעים שבערים אחרות ברחבי העולם מכשירים חפירים ומלאים אותם במים, אבל במקרה של ירושלים אין פה מים, אז הסתפקו בהכשרת חפיר כנראה עמוק. חפיר עיכב את הכיבוש של העיר, אבל בסופו של דבר העיר נפלה והצליחו הצלבנים לכבוש אותה ולהיכנס. אנחנו מתקרבים לדופן של החפיר, תוך כדי עבודות ניקיון וצילום לקראת ייעוד של החפירה. אנחנו מתקרבים למשהו חצוב, חפוך בסלע, ויד של בן אדם. זה תעלומה, אנחנו ניסינו לפתור תעלומה, שמנו את היד, חיפשנו מילת קסם כדי להגיד את ה... ואז לפתוח פה איזה פתח, משהו, ולהיכנס לתוך העיר, אבל לא, לצערנו בשלב הזה לא צלח לנו.